אמרנו לגבי נושא של ויכוחים ומחלוקות יחסי ומוחלט. מה שאלת בעצם? מה הייתה השאלה? השאלה היא שנאמר שאם שני המתווכים מביאים דעתם באופן יחסי ומודעים לכך, לא תהיה מחלוקת. אז? לא תהיה מחלוקת. אוקיי. אז ננסה להבין את זה, כי... לא יודע, מה אתה רוצה להבין מה הכוונה? מה הכוונה בדיוק? אני אסביר לך, תסתכל, תראה. כשאני מתווכח עם מישהו על משהו, אני מתווכח איתו. הוא אומר על משהו שזה נכון, ואני אומר לו, זה לא נכון. לדוגמה, עכשיו, מי חולק עם מי? אני במחלוקת איתו. הוא חולק איתי, אני חולק איתו, נכון? נכון. אבל האמת היא, שלי אין מחלוקת איתו. אני חושב שהוא, שאני חושב, שגם רק הוא צודק. ולכן לא יש מחלוקת איתי, אני אסביר לך. רבי נחמן אומר, כתוב, מחלוקת שהיא לשם שמיים זה מחלוקת ילד ושמיים, מחלוקת שהיא לא לשם שמיים זו מחלוקת כוח ועדתו. אז רבי נחמן אומר, למה לא אמרו זאת מחלוקת קורח ומשה? ילד ושמיים, קורח ומשה. רבי נחמן אומר, כי לבית ילד ובית שמיים הייתה מחלוקת. עכשיו, אבל לקורח ומשה לא הייתה מחלוקת. הייתה מחלוקת לקורח על משה, לא למשה על קורח. המחלוקת אינה מצד קורח, לא מצד משה. משה מבחינתו אמר גם קורח בסדר, למרות שזה לא באמת משה האמיתי, כי הוא לא באמת חשב שקורח בסדר. אבל ברמה העקרונית, רבי נחמן מנסה להסביר שאתה חולק על הצדיק, לא הצדיק חולק עליך. אתה רב עם המציאות, היא לא רבה איתך. אתה רב עם המציאות, אתה אומר, למה המציאות לא כרצוני? אבל המציאות לא רבה איתך, היא גורמת לך, היא בכלל עושה שתריב איתה. כשהיא רבה איתך, היא נמצאת בשני הצדדים. זה כמו נגיד לדוגמה שיש בובה, שרב עם בובה אחרת. עכשיו, מצד המפעיל של הבובות, זה משחק. מצד הבובה עצמה, הבובה הזאת מרביצה לה. עכשיו, אם אתה בובה, ואתה מסתכל רק על עצמך, אתה אומר, היא מרביצה לי. אבל אם אתה מסתכל מלמעלה, אז אתה אומר, אף אחד לא מרביץ לי, אני נמצא בשני הצדדים. מה המסר שאני מנסה להעביר לך? שבוויכוחים ובמחלוקות, אם אתה רוצה לצאת מהם, היציאה היא על ידי שבשכל אתה מבין שגם הוא צודק, ואפילו רק הוא צודק. ובכל זאת גם רק אתה צודק. אם אתה מבין שגם רק הוא צודק וגם רק אתה צודק, אין לך שום מחלוקת איתו בשום נושא. שמה שאמרתי זה לא הגיוני, איך יכול להיות שגם הוא צודק, גם רק הוא צודק וגם רק אני צודק? עכשיו, למה הייתי צריך להגיד את זה? לכאורה יכולתי להגיד שגם אתה צודק וגם הוא צודק. אבל אם אתה חושב שגם אתה צודק וגם הוא צודק, זה לא מחלוקת. למה? כי אם אתה חושב שגם אתה צודק וגם הוא צודק, אז יכולה להיות מחלוקת מהצד שהוא אומר, רק אני צודק. מתי לא יכולה להיות מחלוקת? אם אתה אומר גם רק הוא צודק וגם רק אני צודק. אז אני מתווכח על מה שאני אומר, כי גם רק אני צודק. ואני עדיין מסכים איתו, כי אני חושב שגם רק הוא צודק. וזה לא הגיוני. אז מה? אם יהיה לך מספיק שכל, בדיוק מה שדיברנו קודם, שזה לא הגיוני, איך יכול להיות? אם יהיה לך מספיק שכל, אתה תראה שגם רק הוא צודק וגם רק אתה צודק, ואז אתה לא יכול להתווכח איתו יותר. אתה מתווכח איתו, כן? כי גם רק אתה צודק, אבל בפועל שניכם צודק, אתה יודע שגם רק אתה צודק וגם הוא צודק. עכשיו, הוא כן מתווכח איתך. כי הוא חושב שרק הוא צודק וזהו, הוא לא יודע שזה גם רק הוא צודק וגם רק אתה צודק. מבין את הכוונה? קשור למושג, כאילו... ככל שאתה מכיל יותר את ההפכים, ואתה רואה יותר שדבר מפוחו זה אותו דבר, ככה בעצם אתה פחות בוויכוח. הוויכוח הוא נוצר מצד הרק אני צודק ולא השני. ככל שהמילה רק הופכת למילה גם, עד כדי כך שהיא אפילו לא רק גם וגם, אלא גם, גם וגם, וגם רק ורק. כאילו זה לא שאתה אומר במקום רק, נגיד גם. אוקיי, אז האמת היא שזה לא גם וגם, לא רק, אלא גם וגם. גם לא מספיק טוב. גם רק הוא צודק וגם רק אני צודק, שזה כאילו הכי הפוך, הכי לא הגיוני. ואם אתה מצליח לחשוב ככה, אז אין מחלוקת ביניכם. אתה יודע? כן. שאלות על זה? או ברור? אבל לא התייחסת למה שחיפשת. זה ענה לך על מה ששאלת?
אם התכוונת לזה, אז... שאתה אומר אני ש... אני עקפתי לך את זה ברמה הכללית, ברמה... תראה, אני לא יכול לתת לך דוגמה עכשיו, אני לא יכול עכשיו לתת לך דוגמה, תן לי דוגמה איך יכול להיות שאני חושב שגם רק אני צודק וגם רק הוא צודק. איך יכול להיות? איזה דבר, זה לא הגיוני בשכל. עכשיו, כל דוגמה שאני לא אתן לך, עכשיו, מה אני כן יכול לתת לך דוגמה? אני יכול לתת לך דוגמה שאתה חושב שגם אתה צודק וגם הוא צודק. אבל דוגמה כזאת היא לא מספיק טובה, כי בדוגמה של גם אתה צודק וגם הוא צודק, זה די לא חשיבה מוחלטת לגמרי. כי עדיין יכול להיות שהוא אומר רק אני צודק. אתן לך דוגמה, נגיד שיש חצי מים חצי ריק. עכשיו, אני אגיד לך, אתה יודע, אם אתה תראה שזה חצי ריק חצי מלא, אין לך ויכוח איתו. אבל זה לא נכון, כי אם הוא אומר רק מלא, יש לך ויכוח איתו. זאת אומרת, למרות שאתה רואה שזה גם וגם, עדיין יש לך ויכוח עם הרק. עכשיו, אז מה אני צריך לתת לך דוגמה? אני צריך לתת לך דוגמה שזה גם רק משהו וגם רק ההפך שלו. אבל זה כבר לא הגיוני, איך אני אתן לך דוגמה? כאילו, אני התכוונתי להגיד ששתי הדעות הן יחסיות, אפשר להתפרש על זה גם? כל דעה בעולם היא יחסית. אבל היא גם מוחלטת. אם אתה תבין שכל הדעות בעולם מוחלטות, ואין מלבדם, כל הדעות בעולם, אפילו המנוגדות, הן מחויבות המציאות, שמה שאמרת שם זה לא הגיוני רציונלית. איך יכול להיות ששני דברים הפוכים הם מחויבי המציאות? איך יכול להיות מחויב אחד, יכול להיות שניים? ועוד שני הפוכים? איך יכול להיות? אם אתה תצליח להבין שיש יותר ממחויב המציאות אחד, שזה לא הגיוני, אבל זה יראה לך הגיוני, אז אתה לא מתווכח יותר עם אף אחד על שום דבר. או אתה לא באמת מתווכח עם אף אחד על שום דבר. כמו מצד שני, אתה באמת מתווכח איתו, כי אתה באמת חושב שרק אתה צודק. מצד שני, אתה לא מתווכח איתו, כי אתה לא באמת חושב שרק אתה צודק, אתה חושב שבאמת רק הוא צודק. הבנו את זה?